אני זוכר את הדרך שעברנו כאשר ניסינו לשכנע את העולם שהטרור בסופו של דבר יכה גם ביבשת האמריקאית וגם ביבשת האירופאית. ואכן הטרור הוכיח שהוא איננו יודע גבול, תרתי משמע. הוא לא מבחין בגבולות גיאוגרפיים, הוא מכה בכל מקום שבו הוא יכול להכות, ואין לו גבול בכל מה שקשור לפראות, לאימה שהוא זורע ולפגיעה העצומה בחפים מפשע או בלא מעורבים. אנחנו מכירים את עצמנו היטב. במלחמות בליץ, בזבנג וגמרנו, אנחנו מצוינים. מלחמת ששת הימים. אפילו מלחמת יום הכיפורים. אבל במלחמות ארוכות אנחנו הרבה פחות טובים, ולכן תפיסת הביטחון של מדינת ישראל מדברת בין היתר על כך שאת המלחמה הבאה נצטרך לעשות כך שתסתיים קצר ככל האפשר, מהר ככל האפשר, כדי שלא נידרדר למלחמת התשה נוספת. אבל מול הטרור זו מלחמת התשה. את הטרור אפשר יהיה להוריד לרמה נסבלת. זה לא המקום להיכנס להגדרה מהי רמה נסבלת, אבל רמה שניתן יהיה לחיות איתה ולצידה, רק אם נשכיל לאחד כוחות ולהכריז על הטרור מלחמה עולמית. האיום העיקרי, האתגר העיקרי, שלא הבלטנו אותו כאן מספיק היום, זוהי האפשרות שאיראן תהפוך למעצמה גרעינית, או האפשרות שלאיראן תהיה פצצה גרעינית. יש כאלה שטוענים שגם אם לאיראן תהיה פצצה גרעינית, האיראנים הרי חכמים, האיראנים הרי הגיוניים, אני לא גורס כך, הם לא יפעילו אותה. אבל אני לא רוצה להיות במצב שבו אשב כאן במדינת ישראל וגורלי יהיה נתון בידיהם של אחרים, והאיראנים הם שורש כל רע. כך בנושא הריצה אחרי העוצמה הגרעינית הצבאית, וכך בנושא האיזום, המימון, האימון והגיוס של טרוריסטים וארגוני טרור, מערכת היחסים בין איראן לחיזבאללה, מערכת היחסים בין איראן לחמאס, הסיוע האיראני לג'יהאד האסלאמי הפלסטיני ולארגוני טרור אחרים, לאו דווקא בקרבתנו המיידית. מאחר ואני גורס שבסנקציות לא נוכל להסתפק, אני כולי תקווה שהעולם ידע להתעשת כדי להגיע בסופו של דבר למסקנה שלדעתי אין אחרת ממנה, שכדי לעצור את מרוץ החימוש הגרעיני האיראני צריך יהיה לתקוף חלק ממתקני הגרעין. זה נכון שהם פרוסים בהרבה מאוד אתרים. זה נכון שחלקם תקוע עמוק בתוך האדמה האיראנית. אבל זה גם נכון שכאשר מגייסים את היכולות הצרופות של חילות האוויר המודרניים בעולם בהובלת האמריקאים, יש אפשרות להביא לכך שהאיום האיראני הגרעיני, אם לא יוסר לחלוטין, יידחה במשך שנים ארוכות. ותמיד תשאל השאלה, ומה יקרה אם העולם לא ישוכנע? ומה יקרה אם העולם לא יהיה מוכן להתגייס? מאחר וקיבלתי תדריך בעניין הזה של ביטחון שדה במשרד הביטחון, מרשים לנו לומר את המשפט הבא: ישראל תשמור על זכותה להגנה עצמית. והמבין יבין. תודה רבה. אנחנו צריכים לשקול בין שתי אפשרויות. אפשרות אחת, להשפיע השפעה אמיתית על לוח הזמנים
של המרוץ האיראני לפצצה גרעינית, והאפשרות השנייה זה לחיות תחת פצצה גרעינית ולהתפלל בעשרת ימי תשובה בכוונה הרבה יותר לוהטת, כי מה שיוותר לנו אז זה להתפלל.